תגידו, אתם צריכים טרמפ לאנשהו? איזה בושות. חנוכה, ארוחת טוב, חנוכה, ארוחת טוב, חמימות, סוף סוף סוף. אני עושה סיבובים, אחי, בבסיס, ככה עם הרכב המגניב שלי. לוקח אנשים ממקום למקום, לאן שהם צריכים. אבל, יש תנאים. מה שהולך לקרות זה שאני אשאל אתכם שאלות, או שירים שבא לכם לשיר, כי יש לנו פה פסנתר מפחיד. תן לנו כזה ככה כאלה על הפסנתר. מדהים. אוקיי, אוקיי. שאלה לטריוויה. ראשי תיבות שיש על סביבון, אתם יודעים? בטח, הגזמת. מה, דבר אליי. יפה. נס גדול היה פה. שזה האותיות? נו. טוב. ג' טוב. היי. טוב. ביי. ומה, בארצות הברית, בסביבון יש להם שין. נס גדול היה שם. 2.5 נקודות קיבלת עכשיו על זה, לתוך המוח שלך, בום. יאו. זהב קיבלת. 5 שקלים. 5 שקלים. שנים? מה זה? וואו, מה זה? רגע, ספר לנו. זה מצלמה, אנחנו הולכים לצלם פה את כל האירוע. בידינו אור ואש, כל אחד הוא אור קטן, וכולנו אור איתן. צור בחושך על השחור, צור בה בפני האור. מגניב. תודה אדוני, אני יכול להם שפעים את גורם. אמן! זה פרווה? אם זה פרווה. חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך, כוכבים מסביב, הנה ילד רץ. חנוכה, חנוכה, סביבו סוף סוף, סוף לסוף, סוף לסוף, מה נעים הטוב. יש לך את זה. דווקא הפצצת עם המילים. לשין ג' בוא כנס, אחי. חנוכיה לי יש. לא הולך את המילים. חבל. מה הסיפור חנוכה או הדבר שגורם לכם שמחה? יום הולדת שלי. יום הולדת שלך? מזל! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאביחי. אז יש לך כזה עוגת סופגניות וכל הדיבור. לא? נעשה לא. לא מפציצים? את צריכה לאיפשהו? נתרם פלה רכבת, אין לי איך להגיע, נתקעתי פה מהשוליים. הם מצטערים, אנחנו לא נוסעים לשם. כל הקונספט שלנו זה שירים ודברים על חנוכה. תיק שלי במגורים, זאת הבעיה. כמה מהר את מביאה תיק? אני אסף ספרינט, מה אתה אומר? 3, 4... רגע, אבל קודם אני... הכי מהר בעולם! מהר, מהר, מהר! מה העניינים? שלום, מה קורה? מה קורה? חייב שתשים חגורה? חגורה, זה נראה לי... זה בדיוק. נראה לי חשוב, בוא תראו. בסדר, האמת בכלל שם על העיבול, אבל בסדר, נשים בכל זאת. את אומרת שיש לך סיפור על חנוכה? כן, הייתי ממש קטנה. אוקיי. והדלקנו חנוכיה בבית, והיה לי שיער מאוד ארוך. ארוך ממש. אוקיי. אתה מבין לאן זה הולך? ואז פשוט השיער נתפס באחד הנרות. הכל התחיל לעלות באש, הכל היה... בלגן מטורף, אבל בסוף כאילו הוצאנו איזה דלי מים שהפכנו על הכל וזה כאילו הסתדר בסוף ושום דבר לא ניסה והכל היה בסדר. תודה! ביי, תהיי מוגנת ושמחה. בארוז צור ישועתי. אופיר, אתה מכיר? לכאן האלה שבח. ככה. זה הכי יפה, הייתי לבשיבה ברמת גן, יושבים ככה, ככה, לא יודע, חצי שעה, שרים את השיר הזה. בחוץ עד החנוכיות. וואי, זה עושה לי את זה. כן? זה עושה לך? זה אנחנו מגיעים עם פתי הילדים וכל החבר'ה שבורים אחרי לילה לבן, אז הראש שלהם בתוך הנשק והקנה בבוץ. אמרתי, אבל חנוכה היום, חנוכה היום. הלכתי מפקד הפלוגה, אמרתי, מפקד הפלוגה. תגיד לי, אפשר לעשות איזה ריקוד ככה לפני תחילת תרגיל רטוב, איזה ריקוד? אז מפקד פלוגה עושה לי כזה בתנועת יד כזאת, כאילו אין לך סיכוי כזה, אז לקחתי איזה שתיקה כהודעה, הוא לא אמר לו. שתיקה כהודעה, עשה לי כאילו איך הסיכוי, כששמרו לי על סיכוי זה עושה לי מוטיבציה. הלכתי לחבר'ה, התחלתי לשניהם, תוך דקה החבר'ה היו באש. על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשורות ועל המלחמות שעשית לבותינו בימים ההם בזמן הזה. באו זרים למקדשי, לגדי הקרן ישראל, הפרו חגים וחודשי, שבתה עבודה מאריאל. הסופגניה הרגילה של המאפייה הכי רנדומלית שתמצא ברחוב, עם הריבה הרגילה. וואו, הכי רגילה, תות.
יואו, דנה, אני מה זה שמחה שאתה אומרת את זה? אוקיי, והסופגניה... אנחנו מה זה דומות, אני ודנה? הסופגניה הרגילה הזו. כמה קלוריות את חושבת שיש בה? 400. כן, משהו כזה. 500. באמצע, 460. אני גאון, חבר'ה, אני גאון. מה נשמע? שלום. תודה רבה. תגיד שיר, אני מנגן. יאללה, איזה שיר שאתה הכי אוהב? אני רוצה שאתה תבחר את השיר. אתה תבחר, אני פה... חנוכה יש מדליקים נרות, נכון? נכון. כמה נרות מדליקים בחנוכה? אוי, אנחנו לא יודעים את זה. בסך הכל? בסך הכל. כל יום אנחנו וואי. בסך הכל. הגזמת. איך שאלת שאלה כזאת? נו. שמונה. לא, יש לך... לא, לא, לא. זה שמונה. כל הנרות. כל ביחד, סך הכל כמה נרות. כל הימים, כמה נרות מדליקים? תשע? כאילו, כולל השמש? לא, לא. השמש? מה השאלה? את בכל הימים בסך הכל כמה נרות את מדליקה בחנוכה? משתמשת בהם. נכון, יש לך נר, הוא נגמר, הוא מת. נכון? שמה, מדליקה, מת, מת הנר. כזה. כמה נרות משתמשת? בכל החנוכה. אז עכשיו תשאל אותנו ואנחנו נענה על זה. אוקיי, כמה נרות לדעתכם משתמשים בחג החנוכה? זה קל. 44. מה? פעם ראשונה, תן להם שיר חנוכה. זה הקיו שלנו לצאת. עשינו מספיק פדיחות. אני מאחל לכם חנוכה שמח. אין עליך, אין עליך. תערוך את זה שנצא טוב. ויאללה ביי. אתה גונב?